שלום לכם. כשהרבנות הראשית שאלה את עצמה מה תהיה הפטרה לחג העצמאות, היו לה המון אפשרויות, אבל באופן טבעי הלכה לספר ישעיהו, משום שספר ישעיהו מלא נבואות נחמה. אני תמיד חשבתי לעצמי שהיו צריכים לקחת את חזון העצמות היבשות, אבל הרבנות הראשית קבעה את ההפטרה של יום העצמאות בישעיהו פרקים י' עד י' ב'. והאמת היא שכשמעיינים בהפטרה הזו, שכוללת שלוש נבואות, מבינים היטב למה הלכו בכיוון הזה, משום שיש פה באמת שלושה עניינים, ואפילו אולי ארבעה עניינים, שעולים מספר ישעיהו ביחס לגאולה העתידה. ובאמת, כמו שאמרתי, יש פה שלוש נבואות, נתחיל לסדר אותן אחת לאחת. הנבואה הראשונה שבה פותחת ההפטרה, בעצם אנחנו נכנסים באמצעה, ופה יש בדיחה ידועה, משום שהנבואה מתחילה במילים, עוד היום בנוב לעמוד ינופף ידו הר בית ציון, בת ציון גבעת ירושלים. הבדיחה הידועה שההפטרה נבחרה בגלל המילה ינופף, בגלל כל המנגל והנפנופים שיש בעל האש. אבל האמת היא שכשמעיינים בנבואה, הפסוק הזה הוא פסוק קשה, משום שהוא מתאר את בוא האויב. הפסקה הזו קשורה לנבואה ארוכה, שתחילתה חורבן וסופה גאולה. והיא מתארת אויב שיגיע. הוא יגיע ויעבור, בא על עית, עבר במגרון, למכמס יפקיד כלב. כלומר, האויב הולך ומתקרב לירושלים, הוא מתקרב מן העיר עית, אולי זו העי, דרך מגרון, מכמס, עברו מעברה גבע, מלון לנו, חרדה הרמה, גבעת שאול נסה. כלומר, אפשר ממש לתאר את האויב, לדמיין את האויב, הולך ומתקרב לירושלים, צהליק הולך בדגלים, פה צהלי זה שלילי, זה בכי, זה פחד, הקשיבי לי שענייה ענתות, נדדה מדמנוש והגבים העיזו, עוד היום בנוב לעמוד, ינופף ידו הר בת ציון גבעת ירושלים. כלומר, האויב עומד מול ירושלים ומנופף את ידו, אולי התיאור הוויזואלי הזה בעצם מתאר את הלוחמים שיטילו מצור על ירושלים, ויאיימו עליה בידיים מונפות אל על. אז הפסוק הזה ביסודו הוא פסוק שלילי, וכאן מתחילה בעצם ההפטרה. התמונה הזו של אויב הולך ומתקרב, מופיעה כאן, מופיעה גם במיכה פרק א', ורבים סוברים שהיא נבואה מתארת את מסע סנחריב בשנת 701, ומיד עולה דיון האם זה באמת המסע, שהרי האשורים לא הגיעו מן הצפון לירושלים, אלא קודם כבשו את לחיש, ואז עלו על ירושלים. אבל הנבואה באמת נראית מתאימה והולמת, כנבואת חורבן או איום על ירושלים, מפני אשור, ואכן בפסקה שלפני אשור מופיע. אבל כאן קורה המפנה הגדול בנבואה הזאת. הנה האדון אדוני צבאות, מסעף פוערה במערצה. אם האויב נדמה לעץ מלא שורשים, הרי שאלוקים האדון אדוני צבאות הוא יחתוך אותם, הוא יקטוף אותם, ורמי הקומה גדועים והגבוהים ישפלו, וניקף סבכי יער בברזל ולבנון באדיר ייפול. ובסופו של דבר זאת נבואת נחמה, היא עולמת מאוד נבואות רבות בספר ישעיהו סביב מסע סנחריב, שישעיהו אומר לא יבוא פה וגנותי על העיר הזאת להושיעה למעני ולמען דוד עבדי, שהיהו נושא את בשורת הגאולה מפני האשורים משנת 701, כשהאשורים מנסים, סנחריב מנסה לתפוס את ירושלים, בעצם להחריב אותה. לכן הנבואה הזו הולמת את התקופה, והיא מתארת את האויב הולך ומתקרב, מנופף את ידו, אבל אז האדון מגיע ומחסל את האויב, מסעף פוערה במערצה, ורמי הקומה הגדועים והגבוהים ישפלו. בספר ישעיהו, יש עניין גדול עם גאווה. גאווה היא אחד החטאים המרכזיים ביותר, שאולי השיקוף שלה היא דרך המילה גבוה, וכנגדה המילה ישפל. כך למשל, בישעיהו פרק ב', שנבואה שלמה שעוסקת באדם, באומה שמעריכה כנראה בעם ישראל כאן, וישח אדם וישפל איש ואל תיסע להם, מפני פחד אדוני מהדר גאונו, עיני גבות אדם שפל ושח, רום אנשים ונשגב אדוני לבדו ביום ההוא, וזה לא הפעם היחידה. יש בספר ישעיהו עניין מרכזי, עיסוק מרכזי בענייני גאווה,
אפילו הייתי אומר שבספר ישעיהו עבודה זרה היא תוצאה של גאווה שאדם מתגאה במעשה. האלמנט הראשון אם כן בהפטרה הוא גאולה. כולנו מכירים את ההיסטוריה של מדינת ישראל. אחרי התמונה, הרי יש שלוש תמונות שמסמלות לנו את יום העצמאות. אחד זה הכרזת המדינה על ידי דוד בן גוריון במבטא המיוחד שלו, מכריז בזאת על הקמת מדינה יהודית. היא התמונה השנייה, זה מעגלים של רוקדים שרוקדים הורה, תמיד בסרטים זו התמונה הבאה, ולאחרי המטוסים שבאים לתקוף אותנו חמש מדינות ערב וערבי ארץ ישראל חלקם, ובעצם הפתיחה של ההפטרה ליום העצמאות עוסקת ברעיון הגאולה מפני האויב. האויב מגיע, מנופף בידו, אבל הקדוש ברוך הוא יסייע, כפי שאכן קרה ביום העצמאות. זאת הנבואה הראשונה. הנבואה השנייה מוכרת וידועה, והיא נבואת החוטר מגזע ישי. ויצא חוטר מגזע ישי, הדימוי דימוי של עץ, שגזרו אולי כתום, אבל הנה חוטר יוצא מן הצד. הדימוי הזה הוא דימוי מקראי, נמצא בכמה מקומות, צבח צדיק, הוא למשל ביטוי שבא מן העניין הזה, והוא נכון בכל המזרח הקדום, של מלך שהוא בעצם חוטר שיוצא מגזע מאוד משמעותי, ונצר משורשיו יפרה, ונחל עליו רוח אדוני, רוח חוכמה ובינה, רוח עיצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני, האיש הזה יזכה לכוחות מרובים מאוד, עד כדי כך בעריכו ביראת אדוני, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא ישמע אוזניו יוכיח. בדרך כלל שופט שופט לפי מה שהוא שומע, לפי מה שהוא רואה, אבל האדם הזה, המלך הזה, החוטר מגזע ישי, יוכל בריח, בחוש הריח, לחוש בדברים, ודעת מצדיק ומי רשע, כלומר, יהיה לו יכולת כל כך גבוהה, וכדברי הפסוק, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני, שהוא ישפוט אנשים אפילו לפי ראיחם, ולא רק לפי דיני הראיות הרגילים. ומה יעשה אותו מלך? אז דבר ראשון, ושפט בצדק דלים, הוכיח במישור לאן וארץ, ועיקה ארץ ושבט פיו, ראה שפתיו ימית רשע. צדק ומשפט, זה אחד הדברים הבסיסיים שאותו מלך לעתיד לבוא, המלך המשיח הזה, יעשה משפט צדק, והצדק אזור מותניו, הדימוי יפה, הוא החגורה שלו, והאמונה אזור חלצה, הוא לובש בגדי צדק ואמת. אמונה פה בפשטות פירושה אמת. והתמונה היא תמונה שבעיני אומרת דבר מאוד עמוק. מה זה שלטון בית דוד? מה אנחנו מצפים משלטון בית דוד? אנחנו מצפים למשפט צדק. אנחנו מצפים לעשיית צדק. זה עיקרון יסוד. אין מלכות אלא במשפט צדק שהיא מכוננת. הדבר הזה חוזר בספרות הנבואה כל כך הרבה פעמים. הוא נובע מן העובדה שרוב בני האדם מחפפים, שרוב המערכות מחפפות בעניין הצדק, ולכן צריך לחזור על זה שוב ושוב, ולומר שהמלכות האידיאלית, הנבואה השנייה עוסקת במלכות, אם הנבואה הראשונה עסקה בהצלה וישועה מפני אויבים, הנבואה השנייה גם עוסקת בכינון מלכות בישראל, כינון מלוכה בישראל, והיא אומרת, הרכיב הראשון יהיה רכיב של עשיית צדק, והרכיב השני הוא רכיב של שלטון ושלום, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ועגל וכפיר ומרי יחדיו, ומרי שם של בהמה, תיאור הבהמה, בתרגום השבעים כתוב ימריאו יחדיו כתיאור פעולה, ונער קטון נוהג בם, איזה דימוי של גן עדן, אם אתם שמים לב, שלום עולמי, והדבר הזה יגדל בפסוק הבא, ופרה ודוב תראינה יחדיו, ירבצו ילדיהם, ואריקה בקר יאכל תבן, ושעשה יונק, יונק פה זה תינוק, על חור פתן ועל מורד צפעוני, גמול ידו הרע, לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה ארץ דעת אדוני. יש פה דימוי של גן עדן, שבו הילד והנחש חברים זה לזה, ואין שום בעיה, ושעשה יונק על חור פתן, ועל מורד צבעוני מול ידה, מול ידו הדה. כלומר, בסופו של דבר יש פה איזה שלום מושלם בהר קודשי, כי כולם יודעים את השם, וידועה המחלוקת בין הרמב"ן לבין הרמב"ם, כשהרמב"ם קורא את זה כמטאפורה, כמשל, והכוונה היא שיש שלום בין בני האדם, ואילו הרמב"ן קורא את זה כתיאור ממשי, ניסי, של חזרה לגן עדן ההוא המופיע בספר בראשית. אני נוטה לעמדת הרמב"ם, שיש פה איזה מטאפורה
של בעצם איזה שלום, זה יחזור שוב בסוף ספר ישעיהו, והתמונה היא תמונה של מלכות איתנה ושלמה, שמביאה משפט, סדר, שלום, והכתוב מסתיים במילים, הנבואה הזו, והיה ביום ההוא, שורש ישי, האיש שעליו דיברנו, אשר עומד לנס עמים אליו, גויים ידרושו, והייתה מנוחתו כבוד. כל העולם יכיר במנהיגותו, כל העולם יבוא אליו, ואני שומע פה הד לפרק ב', שמתאר בפרק ב' את כל העמים, הלכו עמים רבים, אמרו לכו ונעלה אל הר אדוני, אל בית אלוהי יעקב, רק ששם לא מופיע דמות, לא מופיע מלך, ואילו כאן אצלנו, וגם שם מופיע שפט והוכיח, וכאן זה מכונס לדמות מסוימת. זו הזדמנות רגע להעיר הערה על ספרות הנבואה, ועל איך לקרוא נבואות, ונדמה לי שהפירוש המקובל, האוטומטי, הטבעי, הוא שמתארים פה את המלך המשיח לעתיד לבוא, שבו יבוא היום או מחר, הוא ממש במהרה בימים. אבל האמת היא שאם מבינים מה זה נבואה, צריך לשנות את הפרספקטיבה. נבואה היא לא אגדת עתידות. ניסחו את זה רבים רבים, ואני רוצה לחזור אל הניסוח הזה, וללמוד ממנו כמה דברים. נבואה נועדה להשפיע על אנשים. היא נועדה לתקן את ההווה. כשיונה הנביא עומד שם בנינווה, ואומר עוד 40 יום נינווה נהפכת, הוא לא מתאר את העתיד, הוא בא להשפיע על ההווה. ואכן כך קורה בספר יום. כלומר, מכיוון שהם חוזרים בתשובה. הרי שהנבואה, הגזרה בטלה, ולכן הנביא הצליח. אם היינו עושים תחרות של אגדת עתידות, יונה היה נחשב כישלון. כי הוא אמר דברים כל כך ברורים והם לא התרחשו. אבל אם אני מסתכל על זה מזווית של נביא, שבעצם משתמש בתיאור העתיד כדי להשפיע על ההווה, כמו שרופא אומר למטופל, אם לא תפסיק לעשן, תוך שנה יהיה לך התקף לב. הוא לא רוצה שזה יקרה. הוא יצליח אם זה לא יקרה במידה והוא יפסיק לעשן. כך גם הנביא. הנביא מבקש להשפיע על ההווה. ולכן ממלא קשה לי להניח שישעיה, שחי במאה השמינית לפני הספירה, מדבר על נבואה שתקרה ל-2500, 3000 שנה אחריו. זה לא רלוונטי לאנשים, זה לא משפיע עליהם, זה לא מתקן את דרכם, ולכן נראה לי בפשטות שהוא מדבר על מלך בימה, מלך שעומד לקום, מלך שעומד לפעול. ובעצם חז"ל אמרו כך, חז"ל אמרו, רצה הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו משיח. למה הוא לא עשה אותו? מפני שלא אמר שירה. הפרשנות הזו של המדרש בעיני היא פשט גמור, והיא אומרת, ישעיהו מתכוון פה לאיש קונקרטי, למלך מבית ישי, לעניות דעתי, הוא מתכוון לחזקיהו בדיוק כמו חז"ל. אלא מה? הנבואה לא התגשמה, כדרכם של נבואות רבות שלא התגשמו בספרות הנבואה. זה מיד מעלה את השאלה, הרי רק נבואות שליליות לא אמורות להתגשם, נבואות חיוביות חייבות להתגשם. את השאלה הזו אני משאיר לפודקאסט אחר, עוד נעסוק בזה באחת ההפטרות, אבל לענייננו אני רוצה לומר שיש פה נבואת ישועה, גאולה, כלומר, הרכיב הראשון שהיה בהפטרה זה נבואת ישועה מפני אויבים, הרכיב השני הוא מלכות בישראל עם תיאורים בעיניים מאוד משמעותיים של צדק, שלום ויראת השם, כלומר, הנוכחות של הקדוש ברוך הוא תהיה כל כך עמוקה, אקרא שוב, לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את אדוני, כמים לים מכסים, כן, כגלי הים שוצפים וקוצפים ומכסים את, את מקור המים, כך דעה ידיעה את השם כל כך משמעותית, שבעצם יש שלום, יש מנהיגות מבית דוד. עד כאן החלק השני של ההפטרה, והנה אנחנו צועדים אל החלק השלישי, שבונה תמונה מאוד משמעותית על דרך הדימוי של יציאת מצרים. והיא נבואה שעוסקת בקיבוץ גלויות. והיה ביום ההוא, ואני קורא בפרק י' פסוק י', יוסיף אדוני שנית ידו לקנות את עמו ישראל, לקנות פה פירושו ליצור, כמו אדוני קנני, ואז היא קוראת לו קין, או כמו קונה שמיים וארץ. אז הקדוש ברוך הוא עומד לקנות את ישראל שנית. היה ביום ההוא יוסיף אדוני שנית ידו לקנות את שאר עמו. הוא כבר עשה את זה פעם, עוד רגע נראה שזה יציאת מצרים, ועכשיו הוא עושה את זה שוב. כלומר, הגאולה שעליה מדבר ישעיהו, היא בדמות שידור חוזר, חזרה אל סיפור יציאת מצרים,
שישאר, אבל הפעם עם ישראל לא נמצא רק במצרים, מאשור וממצרים, מפטרוס ומכוש ומעילה ומשנער, מחמת ומאיי הים, כלומר תהיה גאולה, אבל הפעם הגאולה תהיה ממקומות רבים בכל המרחב. שני המקומות הראשונים, אשור ומצרים, הם המקומות המרכזיים, משום שגלות אשור העבירה אנשים לאשור, למרחבי האימפריה האשורית, ולפי הפסוק ככל הנראה היו גם יהודים במצרים, שהיא האימפריה המקבילה לאשור, ואשור ומצרים הם זוג בספרות הנבואה, משום שעם ישראל נמצא בתווך בין שניהם. והכתוב אומר שהפעם הוא יביא מכל העמים, ונשא נס לגויים, ואסף נדחי ישראל ומפוצות יהודה, יקבץ מארבע כנפות הארץ. זאת אומרת, התמונה הראשונה היא תמונה של קיבוץ גלויות, אבל אם מתחילים לדקדק בדברי ישעיהו, מגלים שיש פה תמה מעניינת של תיאור הגאולה. ושר הקינת אפרים, וצורי יהודה יקרתו. אפרים לא יקנה את יהודה, יהודה לא עצור את אפרים. שוב, בשביל קיבוץ גלויות צריך אחדות, או קיבוץ הגלויות ייצור איזושהי אחדות. ואם תולדות עם ישראל עמוסים מאבקים בין יהודה לישראל, הרי שאם אני רוצה לתאר את הגאולה, אני רוצה לומר שהוא יקבץ את ארבע כנפות הארץ, אבל הוא לא יקבץ אותם לשתי ממלכות יריבות, אלא הפעם אנחנו מדברים על איזושהי אחדות, על איזשהו חיבור, ורפו בחטף פלישתים ימה יחדיו, יבוא זו לבני קדם, יחדיו זו המילה החשובה, כן? אדום מה משלח ידם, נעמון משפעתם, והנה התיאור של קריאת ים סוף. ואחרים אדוני, את לשון ים מצרים, והניף ידו על הנהר, כנראה הנהר פה זה נהר פרט, כלומר, הוא יחצה את הים כמו פעם, אבל הוא יחצה אותו פעמיים. למה פעמיים? כי היהודים נמצאים במקומות שונים, ופה הוא יעשה את זה כפול. ויקאו לשבעה נחלים וידריך בנחלים, בניגוד לקריאת ים סוף ההיא, שעל דרך הפשט הייתה חצייה אחת, פה יש מספר טיפולוגי של שבעה נחלים, כלומר הכל יהיה הרבה יותר גדול. מדובר בכינוס אנשים מכל העולם, מדובר על קריאת ים כפולה, מדובר על קריאת הים לשבעה נחלים, והייתה מסילה לשער המואשר שער מאשור, כאשר הייתה לישראל ביום עלותו ממצרים. ואם יש לי קריאת ים סוף, אז יש לי גם שירה. ואמרת ביום ההוא, עודך אדוני כי ענפת בי, ישוב אבך עוד נחמני, כמובן שהקשר פה זה אנישה וגאולה, ענפת בי, אבל הנה אתה מחזיר אותי, ושימו לב למשפט הבא, הנה אל ישועתי אבטח ולא אבחן, כי עוזי וזמרתיה והיא לי לישועה. אצל רבים, כשאומרים את הפסוק הזה, מיד נהיה טעם של יין בפה מההבדלה, והפסוק הזה הוא רמיזה לשירת הים, הנה אל ישועתי אבטח ולא אבחן, כי עוזי וזמרתיה והיא לי ישועה, זה ממש רמיזה ספרותית, לפסוקים משירת הים, כן, השיר על אבני כי גאוג האסוס ורובו רמה הים, עוזי וזמרתיה והיא לי ישועה. כלומר, הדימוי של יציאת מצרים חוזר אפילו בשירה, אבל אם ישעיה מתאר את סיפור הגאולה לעתיד לבוא, כגאולה יותר גדולה מן הגאולה הקודמת, היא תקרה בשני מוקדים ובעצם בארבע כנפות הארץ, היא תכלול שתי קריאות ים לשבעה נחלים, אם יש שירה, אז בעצם בישעיהו יש שתי שירות ולא אחת, ואכן זה מה שקורה. אומר הכתוב, ושבתי מים בססון מענה הישועה, פסוק שרבים דנו בו אם הוא מטאפורה מה המשמעות שלו, ואז הפסוק הבא ואמרתם, כבר אמרנו, יש שתי שירות ולא אחת. ומה יש בשירה השנייה? ואמרתם ביום ההוא, הודו לאדוני קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, הזכירו כי נשגב שמו, פסוקים ידועים מתהילים, הביטוי גם נמצא בישעיהו ב', ושימו לב למשפט הבא, זמרו אדוני כי גאות עשה. מודעת זאת בכל הארץ, עליו ארוני יושב בציון כי גדול בקרבי קדוש אדוני, ושוב, כי גאות עשה, מזכיר את המילים, אשיר על אדוני כי גאו גאה. כלומר, בעצם שוב אני חוזר על שירת הים, אבל הפעם אני מתאר את זה כשתי שירות, עם פסוק שמדבר על שיבת מים מענה הישועה, אולי יש פה מטאפורה גם לניסי הסלע, כן, ששם היה קושי עם המים, כאן הוא שבתי מים ממענה הישועה, מטאפורה של שיבת מים שופעת כל כך. אם אני רגע מסכם, אז ישעיהו אומר, לא רק שתחזור יציאת מצרים, אלא שלעתיד לבוא היא תהיה גדולה יותר, עצומה יותר, מרשימה יותר, מעוררת יותר.
מאשר יציאת מצרים ההיא הראשונה. ואם אני מסתכל שוב על בעלי ההפטרה, אז הרבנות שהיא קבעה את ההפטרה הזו כהפטרה ליום העצמאות, אמרה שבגאולה של עצמאות ישראל צריכים להיות כמה רכיבים. צריך להיות רכיב של ישוע מפני אויבים. צריך להיות רכיב של מלכות, ובעצם צדק, משפט, שלום, וצריכה להיות, צריך להיות קיבוץ גלויות. צריך להיות שירה גדולה. חלק הרכיב השלישי, ההפטרה, בהפטרה, הוא בעצם תיאור של הגאולה עצמה בדימויי יציאת מצרים. באמירה זה הרבה יותר גדול מיציאת מצרים. ולכן אני מאומרי הלל, הלל כמובן, הלל מלא בשמחה ובריקודים, כי באמת חג העצמאות הוא אולי החג של החגים. תמיד אני מדמיין את אבא שלי בעיראק, ב-1925, מסתכל ימינה או שמאלה, בתוך מדינה עיראקית, או את סבא שלי, שחי ב-1900 בערך, או 1890, איך הם חוו את כל החיים שם בעיראק, בבגדד, ואיך הם חוו את החגים אפילו, באיזה סוג של התכנסות ומורכבות, ואילו פה אנחנו חיים בארצנו עם כל הקשיים וכל המורכבויות, חיים במקום שהוא ריבוני יהודי עם כל השאלות הקשות והמורכבות. ואני חושב שהתמונה מתארת פה איזו אחדות, קריאה לאחדות ואיזושהי תמונה של שירה יותר גדולה. זה מזכיר מאוד את המדרש של חז"ל, ששואל מדוע לא נעשה חזקיהו משיח מפני שלא אמר שירה. מסתיימת לנו ההפטרה לא בשירה אחת, אלא בשתי שירות, כדי לומר, יש צורך לראות את הגאולה. כשהנביא מתאר את הגאולה, הוא לא רק מתאר מה אלוהים יעשה, הוא גם קורא לעם ישראל לשיר שירה, ובעצם לשיר שירות רבות על הגאולה שבאה לעולם.